שלושה ימים ושלוש לילות ישבנו על המדרכה, בגשם לא נתנו לנו להיכנס. אחר כך הם פתחו את הדלתות של הבתים שם, כבר יהודים לא גרו, כולם הרגו. נכנסנו לעשרה איש לחדר, מי שתפס מקום תפס. איך לא היה אפשר לישון, היה מיטה אחת נשארה. אז היינו ישנים, המיטה ככה ופה הרגליים על כיסאות. בחדר היה דירה שלושה חדרים, אולי היינו 40 איש, לא ידעת. וכל משפחה הייתה לה פינה בתוך החדר. וזה כבר היה טוב, בכלל, אם מותר לדבר על אבסורדים, ככל שהוציאו יותר יהודים מהגטו ורצחו אותם, לאלה שנותרו, הייתה רווחה יותר גדולה. מכל מיני בחינות וגם מבחינת שטח המחיה. ואז צריך היה לעבוד. צריך היה שיהיה לך זכות קיום. זכות הקיום שלך היה מקום עבודה. היה בית ספר מי שרצה ללכת ללמוד. מי שהיה לו כוח, מי שהיה לו משאבים נפשיים מספיקו לעשות את זה. והיה מקום מפגש איפה שהיה היודנרט, הייתה שם חצר גדולה. והיה שם מקום מפגש של כל הצעירים. היו... אמנם הווילנאים לא כל כך התחברו עם הפליטים, כי לא הכירו אותם. אבל היה שם הרבה צעירים בחצר הזאת, היו באים לשם, שומעים שירים, יושבים ביחד. הייתה קהילה מאורגנת שם בגטו וילנה. קודם כל זה היה פעולות בערב, כן. שלא, הילדים לא יצטרכו להישאר בדוחק הזה, בדחיסות של החדרים, במריבות של בין המשפחות, כי איך שלא השתדלו בכל זאת, זה לקח לך את זה, והוא שם את הרגל פה, והוא שם את ה... שלא יהיו בין כל הדברים האלה. שער של הגטו עמד גרמני, ושוטר יהודי מהמשטרה היהודית, וחיפשו על כל אחד, אם הוא מכניס לגטו מזון. לפעמים אפשר היה לעבור בלי חיפושים, אבל בדרך כלל חיפשו. אז הם מצאו אצלי את התפוחי אדמה, ובפינה לפני השער הייתה חנות, שלפני מלחמה הייתה חנות של נקניק, של גלאזר בעיר, והחנות הזו הפכו את זה למקום איפה שהיו שופכים את כל המזון שהיו תופסים אותם, היו משארים שם את המזון. אז הכניסו אותי שם לחנות הזו לשפוך את התפוחי אדמה. אני לקחתי, שפכתי את התפוחי אדמה. בזמן שמעתי ככה מקופף, אני רואה עומד על ידי יהודי, וזורק, מוציא מתחת למכנסיים שלו, שתי חבילות של חמה, של קילו חמה, כל חבילה. אני כל כך נדלקתי על החמה הזו, אמרתי, אני לא אזוז בלי שאז החמה הזו ייכנס לגטו. ויהודי הלך, אני זרקתי את תפוחי אדמה ולקחתי את החמה, במקום תפוחי אדמה הכנסתי את החמה, וזה היה אוצר. קילו חמה בגטו זה היה, אפשר בזה, אפשר לחיות חודש ימים בת קילו חמה. ונעמדתי ליד הדלת של היציאה של החנות הזו, והגרמני ראה אותי למוד, הוא התחיל לצעוק אליי שאני אתקדם מהר, אני חיכיתי שהוא יראה אותי שאני בא בדיוק מהמקום הזה איפה ששבחתי. ניגשתי אליו, הוא נתן לי מכה עם הקט של הרובה וזרק אותי לתוך הגטו. נכנסתי לגטו עם החמה ולשמחה לא היה גבול, שהכנסתי את 2 קילו חמה לתוך הגטו.
אני הצגתי את עצמי שאני סניטרית. מה שהיום אצלנו זה אחות או לא. וקיבלו אותי לעבודה. ושם היו לי כמה רופאים יהודים, דוקטור גיללס, אחת הרופאות שקראו לה יד הזהב, הכירורגית, והיא מאוד ריחמה, היא נתנה לנו, היא שאלה אם היא יכולה ללכת איתנו. והיא דאגה לנו בכמה דברים. בניתוח הראשון שאני הייתי, אני התעלבתי. זה היה גבר, וזה היה ניתוח תחורים. אני התעלבתי, לא יכולתי. גם האתר, את יודעת, זה חונק אותי. חומר הרדמה. מה? חומר הרדמה שהשתמשו. איזה שאלה. ולפעמים היה ככה שהפציצו, הגרמנים הפציצו, ואנחנו היינו בבית חולים, השמשות הזזו והחולה נשאר, הכל מתחבא, אין אור, והחולה נשאר על המיטה, על בחדר הניתוחים למעלה. זה היה קשה. היה מפקד הגטו שם, מפקד הגטו הגרמני, שהינו נכנס לגטו, אז היו אומרים לכולם להיכנס לבתים, שאף אחד לא יסובב ברחוב. וכשראו, קראו לו מורר, נדמה לי, הגרמני, כשראו את מורר בגטו, ברחוב, אז מה זה כמו, כמו עכברים, כולם היו בורחים ונכנסים לבתים שלא לא להיפגש עם, עם המבט שלו אפילו. הוא יחיד איזה בעלי. ואנחנו... והיה אז מדריך שלך. הוא היה אז מדריך שלי מגיל 9. ואז אנחנו היינו חברים מאוד קרובים בגטו. אפילו אני אספר לך שהיינו יוצאים ככה בגטו, כמו זוג צעיר, מתחבקים, מנשקים, כן? והייתה לי דודה שראיתה אותי פעם ככה איתו, אז היא רצה מהר לימי, אומרת, את יודעת, הבת שלך יוצאת עם בחור אחד גבוה, יפה. זה לא מקובל ככה. באתי אליו, נפגשנו, אומרת, אמא שלי אמרה שאני צריכה איתך להתחתן. אם לא, אל תבוא יותר, לא רוצה לראות אותך. הוא חייך ככה קצת, ואחר כך הוא עונה, תראה, יש לאחות יותר גדולה ממני ואח, ולאחותי היה חבר, ולאחי הייתה חברה, שעמדו להתחתן. והיה מקובל שקודם הבחור מתחתן וזהו. ולקחו להם את החבר ואת החברה, והם נשארו לבד. אבל אני מבטיח לך שתיגמר המלחמה, ושאנחנו נשאר בחיים, אני מתחתן איתך. אמרתי, לא, אל תבוא. אמא אמרה,